ראית פעם איך כלב צוחק? איך? איך כלב צוחק? ראית איך? פעם? לא ראיתי. איך סוס צוחק? איך? תרנגול צוחק ככה. זה מה זה השקית? איך עושה פרה? איזה מדהים. צריך לראות כפרות? כפרות? כן. זה אפשר להשתמש בזה? כן, כן, בטח, חופשי. אוי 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 אוי. איזה יופי, איזה יופי. עורב אחד מצא חתיכת בשר. התחיל לאכול אותה, פתאום הגיע עורב נוסף. ומתחיל להתקרב. העורב הראשון אומר לו, שמע, עוד פסיעה אחת אני קורע אותך. הוא אומר לו, קרא, קרא! מה ההבדל בין עז לכבש? העז אומר, הכבש לא מצליח להגיד, אבא שהוא בצודד, אז הוא אומר, שיהיה לכם חיים טובים, כל טוב. אשריך, אשריך, תמסור דש למוטי פרץ פה בסרטון. דרישת שלום למוטי פרץ, ומי שרוצה להזמין, אפשר 052-717-9137. ליצן רפואי. אברהם לוריה.